טוב, ערב טוב לכולם, אנחנו כאן בגלי ישראל מ-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו גלי ישראל. אנחנו כאן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת כי תישא תשפ"ג. ברוך השם, זכינו. מיכאל אנקרמן, תודה שאתה פה איתנו היום, חזק ואמץ, תמיד כיף לראות את הפנים שלך. אני רואה שהאור של פורים עוד לא ירד לך מהפנים, מיכאל, אשריך. כאן אבי ברמן איתכם באולפן, ואנחנו פה היום עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראש ליוצפת, כן, באקטואליה יהודית, הכי אקטואליה. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. מה שלום הרב? זהב. ברוך השם. זהב תחילת דבר גמל, עוד נשאר מפורים הרב. פורים כתוב ולא יעבור. בזכרם לאסוף מזרם. פורים לא עובר. פורים נשאר תמיד. בכל יום. בטח. גם היום, אם אתה מסתכל על הסיפור של הקמת המדינה, זה הכל רצף של אירועים כמו במגילה, שכל אחד בפני עצמו נראה כמו פוליטיקה. אוקיי. וכשאתה אוסף את כולם ביחד, זה נראה כמו דבר השם. אוווה. אוה, אני חושב שגם אני וגם המאזינים צריכים פה הסבר רב. אני לא מבין, פה צריך הסבר, זה הכי פשוט. הרי כל הסיפור של המגילה, שמעתי פעם שזה היה גזרי עיתונים. לקחו גזרי עיתונים, אחד מה שהיה במשתי אחשוורוש, ואחד מה שהיה עם בגתן ותרש, וכל מיני גזרי עיתונים. אוקיי. סיפורים חדשותיים. על זה שהמלך לא נרדם בלילה וכולי, על זה ש... הכל, כל הסיפור. כן. וכשאתה שם אותם אחד יד השני, פתאום אתה אומר, וואו, הנה נבואת ירמיהו מתקיימת אחרי 70 שנה, והנה וכולי, הנה הבטחה שכתוב בתורה מתקיימת, ואף גם זאת ביותם בארץ ויביהם לא מאסתים ולא גלתים לחלותם. אפר בריתי. זה קורה. וזה בדיוק מה שקורה בדורנו. איך קמה המדינה? הכל מגיע ממרדכי? לא. כמו במגילה. יש לך מרדכי, יש לך חרבונה, יש לך אסתר. ביתן ותרש. יש אפילו אמן, יש לו תפקיד. אחשוורוש, יש לו תפקיד. לכולם יש תפקיד. ובשורה האחרונה, גם פה, יש לך המלך קינג ג'ורג', ג'ורג' החמישי, יש לו תפקיד, בלפור יש לו תפקיד, הרצל יש לו תפקיד. יש גם רבנים בעד, יש רבנים נגד, כמו שהיו גם שם, בעד מרדכי, נגד מרדכי. יש כל, כל ה... היו אז רבנים נגד מרדכי הרב? אתה יודע כמה דרשות יש לזה? בגמרא? בטח, מה זה? כבר בהתחלה, שהוא לא השתחווה, כתוב ש... אתה מסכן את כל עם ישראל. מסכן את כל עם ישראל. גם בסוף כתוב, רצו לרוב אחד, לא לכל אחד. כולנו מכירים. אתה נעים. אבל זאת ההיסטוריה. ובסוף, מכולם, מתרקם קידוש השם אינסופי, מסוף עולם ועד סופו. שימו הולך בכל המדינות. כל העולם, 127 מדינות, מאוד עובד את כוש, אומרים, וואו, יש אלוקים. ועוד צעד שהעולם צועד ביציאה מחיים של עבודה זרה והתעלמות משם השם, של חושך, לחיים של עוד אור, קצת אור זורח, לא רק עלינו, על כל העולם, כל האנושות. וגם זה מה שקורה בימינו, כל הקמת המדינה. זה התפקחות של האנושות, זה לא רק התפקחות שלנו. האנושות מתפקחת לראות שיש אלוקים. הכנסייה הקתולית מתפקחת לראות שיש אלוקים. האפיפיור מתפקח. ראש האויבים שלנו. הוא הופך להיות פתאום... מתהפך. מאז קום המדינה. כן, מאז קום המדינה, מאז העלייה של יהודים לארץ. כל שלב מתחיל קצת. מהעלייה הראשונה ואילך, או אפילו לפני. אבל כל פעם, כל יהודי שעולה, זה עוד התרקמות בעלילה. וגם כן, גם האמן של דורנו. מלך קשה כאמן, היטלר, וגם סטלין, וגם כל האויבים האלה הם חלק מאותה עלילה.
שבשורה האחרונה, חמנאי. חמנאי. אנחנו פה, פה היום, מדינה הכי מוצלחת, לא רק באזור, אולי גם בעולם. עולם מתפתחת. מדהימה. אנשים מדהימים. אני בטוח, חבבי, שאתה ראית, ואני גם יודע לומר שאתה בכית. שראית את הסיפור על... נדב. נדב. אני חושב שכל המדינה בכתה אתמול הרב. כולם, נכון? גם אני. אשתי מספרת לי, אני אומר לה, נדב, אני הייתי בבית חולים שלבקר אותו, אמרו לי, אי אפשר להיכנס. ישבתי במשפחה בכניסה של החדר, סבירו לי כמה זה מסוכן וכמה שהוא על... מוצב אנוש. אנוש על הקסקס. אמרתי, איך יכול להיות מישהו שיגן על ירושלים? איך יכול להיות דבר כזה? זה לא יכול להיות. אין מציאות, זה לא יכול להיות. פתאום אתה רואה אותו עם מדהים, בעל הרחבת הכותל. מדהים, לא? כולם שאלו מי זה. מיד כולם אמרו, נדב חיים בנירית חיה. אין לו שם, זה השם שלו. זה השם שלו. לא בא עם דולגת. כך מעלים אותו לתורה, כך יקראו לו. נדב חיים בנירית חיה. תראה, אני נגיעה אישית. נו. אני הייתי באותו מעמד דומה, שעמיחי, הבן שלי. השר. היום, אבל אז הוא היה רק חייל. חפש. כן, בצנחנים, עושים השבעה בכותל. אתה יודע איזה מעמד מרומם זה לאבא ואימא לראות את הבן שלהם שם? עומד מול הכותל. אתה יודע, זה מדהים. זה משהו היסטורי. אתה מרגיש, הנה, אתה חלק מההיסטוריה. זה לא פחות מכל תפילה ליד הכותל. ממש. אני זוכר את עצמי עומד כשיונאי. שיונאים לא בכותל, אלא במצדה. זה פשוט מדהים. אתה יודע, אולי, לא יודע אם זה פעם ראשונה, אבל אחת הפעמים הראשונות שהרגשתי את עצמי חלק מההיסטוריה. חייל צעיר עומד במצדה, עם רובה M16 מקוצר, אז היה לנו כבר. ו... שירונם קיבלו אותו ראשונים. כן, אתה לא נכנס לטנק הקדול. כן. ופתאום מתחייל, אתה אומר, וואו, איפה אתה עומד? איפה אתה עומד? מה קורה איתך? אתה ממש מרגיש את שרשרת הדורות. אז זהו, זה קרה לי כחייל, וקרה לי כאבא לחייל. ואני מניח זה קורה להרבה מאוד אנשים. לא בחיים, לא רק רבי מיכאי היה בצבא. נכון? אני לא רוצה ששאר הילדים של הרב ירגישו מקופחים. כל הילדים, של כולנו, מה זה? גם שלך הרב אבי. אמת. גם של הילדים שלי ברוך השם. יש לך ברוך השם. וכשאתה רואה את נדב, מגיע לכותל, אתה אומר, וואו, עם ישראל חי. אין מילה אחרת. נכון? אני התחיל, התרגשתי מהכיף הקי שכל החבר'ה שרים לו. בטח. ועומד שם חצי נבוך כזה, כאילו... תשמע, שבוע שעבר איפה הוא היה, איפה הוא עכשיו. זה כמו מגיעת אסתר כזה, אה? לפני כן היו שם, פתאום שם. אני חושב שהריגוש הזה, לא משנה מתי מראים לנו אותו, היה מרגש אותנו. אבל זה שמראים לנו אותו דווקא עכשיו, בפורים, במחלוקת, בתוך מחלוקת שקיימת במדינת ישראל, בעם היהודי היום, אתה אומר לעצמך, איזה כיף שיש פה רגע שעומדים כל החיילים, ולא משנה מה הרקע שלהם, ולא משנה מאיזה קיבוץ הם מגיעים, לא משנה מאיזה כפר הם מגיעים, לא משנה מאיזה עיר הם מגיעים, מהצפון, דרום, ישיבה, לא אולפנה, אבל כל תיכון, כל זה, כולם עומדים שם יחד, וכולם מצדיעים לאותו קצין שהגן על עם ישראל. זה עוד יותר מרגיש דווקא בגלל שזה היה אתמול. בוודאי, בוודאי. כי בסוף, אני חושב שכואב לכולנו, אני לא אומר שאין כאלה שיש להם רווח פוליטי מהמחלוקת הזאת. בסדר? אני שומע חלק מהאנשים שעושים הון פוליטי על הגב של המחלוקת הזאת,
וזה הדבר שהכי, הכי, הכי, הכי כואב לי, הרב. הכי כואב לי. כאילו, יש מחלוקת, בסדר גמור. אבל לבוא, אתה יודע, זה כמו להבדיל אלף אלפי הבדלות, אבל, הדוגמה שאני כל הזמן נותן לעצמי, אולי בגלל שאני אבא, זה שאם הייתי רואה שני ילדים שלי רבים, על נושא שחשוב לי, ואני כאילו בא ומלבה את האש, וכאילו נותן כל הזמן גיבוי לאחד הבנים שלי, לבוא ולריב עוד יותר עם האח השני, כי אני מסכים הדעה שלו. אז ככה אני רואה את זה. הפרד ומשול קוראים לזה. אני חושב שזה הפרד ומשול, אבל זה עוד יותר גרוע. כי בסוף זה אחים, אתה גורם לאחים פה לריב, זה לא שאתה בא ואומר, שמה, יש לי מפעל, ואני מפחד שהייצור יתאחד עם היבור, ואז אנחנו נהיה בצורה. לכן אני מפנק אותם כדי שבלעדיהם הם לא יכולים. בסדר, לגיטימי, אולי כן, לא, לא יודע. אבל יש לך פה אחים. יש לך פה אחים שהתפקיד שלך זה, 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 לגדל אותם, לרומם אותם, לאהוב אותם, לחבר ביניהם, לגדל פה משפחה, לוודא שהם לא יריבו ביניהם, נכון? ומה אתה עושה? אתה כאילו מנצל את החולשה הזאת. אתה יודע, אמר לי פעם מישהו, כל מחלוקת בעולם, זה תבנית של מחלוקת כוח ועדתו. למה? הוא אומר, במחלוקת הזאת יש לך שני רשעים. זה דתן ואבירם. ויש פה מישהו שרוצה כבוד. מוכשר, פריבילג רציני, כורח. נכון? כן, כי הוא הרגיש שאנשים לקחו לו את השלטון. את המלוכה. את המלוכה. כן. ויש לך... ואז זה לא היה דמוקרטיה, אז זה בכלל היה קדוש ברוך הוא מנת שמו משה ואהרון. כן. ויש לך עוד את 250 איש שמחלת צדיקים. נשיאי עדה. נשיאי עדה, קרי מועד, אנשי שם. אבל גם הם נסחפים למחלוקת של קורח. יש לך חמנו מספרים סיפור, אני זוכר את הסיפור הזה, נספר לך את הסיפור, לא נעים לספר, אבל נספר לך אותה. אוקיי. יש את הסיפור במדרש, כתוב איך קורח מושך את לב העם, אז הוא אומר, שכנה הייתה לי, אלמנה, שהיה לה חלקת אדמה קטנה. והיא זורעת אותה, ובא משה ואומר, רגע, מגיע לי. בא אהרון אומר, מגיע גם לי. רוצה מעשרות, רוצה תרומה. תרומה גדולה, תרומת מעשר. כן, יאללה כבש, מגיע לנו. סירי קודש. כן, מספרים סיפור איך הם מושקים את האלמנה המסכנה הזאת. והאמת היא שקראתי את הסיפור, אמרתי, וואלה, כוח צודק. כי לבך מתחבר לחלש. בטח. כוח צודק. מה זה משה ואהרון מושקים ככה את האלמנה המסכנה הזאת? ולוקח לך זמן להתפקח. ולהבין שהכל פה, אין דבר כזה בכלל, זה לא יכול להיות. כי הם עוד לא בארץ ישראל. הם עוד לא בארץ ישראל בכלל. זה סיפור שלא היה ולא נברא. ולהפוך את משה ואהרון... סיפור היפותטי. הוא לא רק היפותטי, הוא גם שקרי. כי אתה הופך את משה ואהרון לשיא הנהנתנים. על חשבון החלשים. על חשבון החלשים. כשאתה הוא שיא הנהנתנים, על חשבון החלשים. עם כוח השיר, אז יש מישהו שמשלם את ה... מישהו שמנקל לו את הבית. מישהו מצצח לו את הנעליים, מישהו שעושה לו את העבודה, אם הוא העשיר הגדול, הוא הנהנתן, הוא הופך את ה... בתחבולות, כן? במילים שאין להם בסיס בכלל, בסיפור שלא היה ולא נברא, הוא מושך את לב העם. זה... בדרך מגילה. בדרך מגילה. אבל מה שחשוב לדעת, שלכל אחד יש פה תפקיד בעלילה. דתן ואבירם זה לא קורח, ו-250 איש זה לא נתן ולא אבירם ולא קורח. וכל אחד יש לו, הם מתמימים. 250 איש הם מעצישים מתמימים, לכן המחתות הנחושת שלהם הפכו להיות ציפו למזבח.
מכיוון שהם לא כל כך רעים כמו שהיה קורח עצמו. קורח נבלה באדמה, אבל הם לא. איך הגעתי לקורח, אתה יודע? אני מנסה להבין. אני זה בגללך. בגללי? כן, אתה הבאת את התובנה שפה... מעביד, הסרטון הכואב הזה ששלחתי לרב? כן. כל כך כאב לי. זה ממש, אתה יודע מה? שמעתי את הסרטון הזה, את גברת, לא רוצה להזכיר את שמה, רק להגיד שבקושי עברת אחוז החסימה, החברה שלה נבעתה שעם ישראל לא רצה אותה, והעם לא בחר בה, והיא בקושי עברה, היום היא לא עברת, היום בסקרים לא עברת את אחוז החסימה, היא, הפריבילגית הזאת, כן, גרה במקום הכי עשיר במדינה, ומדברת על אלמנה מסכנה, שהבן שלה חולה, היא באה לבקר אותו בבית חולים, בפסח, והשומר אומר לה, גברת, את לא יכולה להיכנס. יש לך את זה מוקלט? יש לי את זה מוקלט, אני אמצא את זה, אני אבקש מ... אני אגיד לך בעל פעם מה אמרה. אני אפילו לשמוע את הקול שלה. זה לא מודי, קדושה אבל לא ירד שמיים. בטח לא שהיא מדברת על זה. בטח לא. והיא מספרת איך, מעל במת הכנסת. היא אומרת, אם תעבור... בדמגוגיה, הרב, אני משתדל מאוד להקשיב לאנשים בכנסת, ולשמוע מה קורה מדם לימם. אבל פה זה ממש אותו סיפור של קורח. היא מספרת איך שאמרו לה, יש לך אפונה. הרב קורא למרב קורח? זה, אני אומר, הסיפור... שיטות שלה. הסיפור זה אותו סיפור. הסיפור זה אותו סיפור. לקחת סיפור שלא היה ולא נברא, לא היה מקום המדינה דבר כזה, לא רק שהוא לא היה מקום המדינה, הוא לא נמצא בחלומות הכי הזויות של אף אחד. הוא לא נמצא בחלומות הכי הזויות של אף אחד, עומד על במת הכנסת, ומספר את הסיפור הזה, ואנשים מאמינים לה. זאת הבעיה. מספרים, היא מספרת סיפור שלא היה ולא נברא, ולא יכול להיות בכלל. אבל היא מספרת סיפור, כמה שהיא, היא, הפריבילגית הזאת, היא מגינה על המסכנים. ממתי הגינה פעם על המסכן? ממתי פעם הייתה בנתיבות? היא מכירה רק את בוגרשוב. לא, אני משלט משהי הייתה בנתיבות אב. אני אומר לך שלא. הם כולם האנשים הסביעים של המדינה. הייתי פעם, אחרי הבחירות, ניתוח. מי מצביע למי? נו. ולמפלגה שלה, האנשים הכי סביעים והכי עשירים מצביעים. איך הרב הגיע לזה? קודם כל יש ניתוח פשוט, אני יודע כמה אנשים מצביעים בצפת למפלגה שלה, כמעט כלום. וכמה מצביעים בקריית שמונה למפלגה שלה, כמעט אפס. וכמה מצביעים במקומות העשירים, דרך למקומות העשירים של ישראל, באלפיון העליון, שם מצביעים לה. היא מייצגת אותם. אין, גמרנו, זה לא מפלגת העבודה. זה לא מפלגת העובדים. לגמרי לא. אף פעם לא מצגת אותם. והיא עכשיו באה ומתהדרת, היא מרחמת אלא היא המסכנה. ואולי היא באה כדי לייצג אותם עכשיו סוף סוף. אבל השאלה היא, אם היא מייצגת או משסה ומפלגת? זה מה שכאב לי הרב. זה שיסוי ופילוג שלא היה ולא נברא. מספרים, אני אספר לך, אני פגשתי אנשים. פגשתי בפועל, אנשים בצפון תל אביב, אנשים טובים. הלכתי לפגוש אותם. פעם, פעמיים, שלוש. נפגשתי עם אורי זקי, ויש לי עוד פגישות בהמשך עם אנשים. אתה שומע מהם דברים, אתה בוא להם, תגיד, אתם מאמינים למה שאתם אומרים? אמר, אתה יודע, היה לי שידור שבוע שעבר. אבל למה שהוא לא יאמין, אם הוא שומע מה בימת הכנסת השטויות האלה? אז היא לא היחידה. אני אספר לך... לא, היא לא היחידה. מה עם השלטים שתלו על כל התחנות האוטובוס? מה שלטים? הרב לא ראה את השלטים? אני אפתח אותם ואני אקריא בדיוק מה שכתבו שם. זה היה הזוי הרב. זה פשוט לראות שאנשים תולים שלטים כדי, שוב, לקבל פה איזשהו פריבילגיה. הנה, אני מסתכל, אני רואה את השלט. בזכות הרפורמה המשפטית, חוק הצניות קובע, נשים יושבות מאחורה.
יום האישה 2025, שמח. הם תולים את זה באותו צבע של ה... של השלטים הרשמיים של ה... נו, של התחנה שם. הם שמים את ה... שם ציור של אוטובוס מחולק לשניים, מאחור ורוד, מקדימה כחול, ולמעלה, למי שפספס, הם שמו את אותו יד עם המגן דוד, אגרוף, שהיה סמל של תנועת כך בזמנו, של כהנה. שבא לרמוז, אנחנו הולכים להילחם בכל הכוח. שבא לרמוז מה? מה אמרו? שאנחנו הולכים להילחם בכל הכוח, באגרופים. הם כותבים פה מדינת ישראל, אני לא מצליח לקרוא את השלוש מילים מתחת למדינת ישראל פה, אולי הרב יצליח, אבל שמו כאילו במקום המנורה של מדינת ישראל, שמו את הדבר הזה, מתחת איזה מדינת ישראל, ועוד שלוש מילים שאני לא... רק לומר לך, שמסיתים, שאני רוצה לספר לך סיפור. הרב, הסתה זה דבר אחד. משקרים. פה קוראים את העם. כן. הם תולים שלטים בכל פינה, לא לקרוא את העם, לא לקרוא את העם, לא לקרוא את העם, ומה אתה עושה? קורא את העם. בשקרים. בשקרים, בדיוק. אתה חושב שאתה מלא בדעתך שביבי יאשר דבר כזה, או שמישהו יאשר דבר כזה בעולם, מישהו בליכוד יאשר דבר כזה. מי יאשר דבר כזה? אין מצב בעולם. אני אומר לך, הבן שלי לא יאשר דבר כזה. שהוא נמצא, נגיד, במפלגה יותר ימנית, ובעוצמה יהודית. לא יאשרו דבר כזה בעולם, אבל הם משקרים את האנשים, זה בדיוק מה שקורח עשה. אני לא שקשה לך שאני אומר קורח. לא, כי... למה קשה לך? כי גדלתי שקורח הוא... יש משנה, נכון? איזה מחלוקת סופה להתקיים ואיזה... ולא יהיה קורח וקש... כדעתו. בדיוק, וכל כך קשה לשמוע שיש עוד פעם קורח כזה. בטח. שמספר לך משהו יותר? נורא. למה לעשות קרע בעם? עכשיו תשמע משהו יותר נורא. ישבתי עם מישהו במפגשים בצפון תל אביב. שהיינו פה, דיברנו עליהם, נכון? מה דיברנו עליהם? נתנו להם את הבמה. נתנו להם את הבמה. פתחנו את המיקרופון, מעולם לא ראיתי את הרב יושב בשקט, שיחה שלמה הרב. עכשיו תשמע, באותה פגישה, עם אותם אנשים, בא להם מישהו, פרופסור באוניברסיטה, פרופסור במשפטים באוניברסיטת תל אביב. אוקיי. ומספר לי שאם ביבי יעלה, אז הוא יבטל את הבחירות ל-20 שנה. יהיו פה דיקטטורה. שהפרופסור יבטל או שביבי יבטל? שביבי יבטל, שנתניהו יבטל. היה לי רעיון בשבוע שעבר. כמו שעושה קים ג'ונון. כן, בדיוק. היה לי רעיון בשבוע שעבר. השוואה יפה. כן. יפה שבן אדם בן 74 רוצה לבטל את הבחירות ל-20 שנה. יפה, כן. בקיצור, שמע. הוא ירוץ עוד פעם בגיל 94. תקשיב. נו. היה לי רעיון בגלי צהל עם יעל דן. ואמרתי לה שכל ההפגנות האלה הם פייק. כל מה? ההפגנות האלה הם פייק. אוקיי. סתם, על כלום. אמרתי, למה אתה אומר פייק? אמרתי למה, אני אומר פייק? נספר לך. סיפרת את הסיפור הזה, על אותו פרופסור שאמר שבטלו בחירות. אמרתי, טוב, שטויות, מה? אני חושב דבר כזה. הכל בשידור חי. כן? והנה לא עברות יומיים, שלושה, יום ראשון, עומד יאיר לפיד. זה לא מפלגת העבודה, כן? לא המפלגה היא שבקושי עברת 30, כמה מנדטים יש לו? 22 אני חושב. משהו כזה, לא משנה. עומד יאיר לפיד ואומר, לא יהיה בחירות. מה זאת אומרת, לא יהיו בחירות? כך הוא אמר, אם ביבי יבחר, לא יהיה בחירות. יבטלו את הבחירות. אתם יודעים, מיום ליום, הם כבר מאמינים לשטויות שהם מספרים. אני לא יודע, תראה, לא יודע יאיר לפיד מה מאמין, לא מאמין. אין ספק שהוא שופך בנזין למדורה. זה כל כך כואב, אהב. אתה מבין? אתה מדבר על השלטים שאנשים הוציאו, מאיפה הכסף לשלטים האלה? מישהו הוציא כסף את השלטים האלה, זה עולה הרבה כסף. כמו שכל ההפקה פה עולה הרבה מאוד כסף. כן, מבקשים אנשים תרומות. אתה פותח עמוד ראשון בוויינט, בום, מבקשים לך תרומה לעזה. אבל זה לא רק תרומה, זה כספים שמהקרן החדשה לישראל,
שהיא הצהירה ואמרה, אני מביאה כסף מכל מיני מקומות בעולם, מכל מיני מדינות בעולם, שהן בוחשות פה בישראל, להסיט אחד נגד השני. צריך לדעת את זה. זה כסף שמגיע מכל מיני אנשים בעולם. ג'ורג סורוס קוראים לו? סורוס. לא יודע איך לומר, לא רוצה לדעת את שמו. אחד שבוחש, בוחש ורוצה... BDS. BDS. זה כסף של BDS, ידע כל אדם שהולך להפגנות האלה, מי מאמן את השלט שאתה מחזיק? השלט שאתה מחזיק? לא, יבואו אנשים, מה פתאום? אני מכין את השלט הזה בבית, הרב. זה לא נכון, השלטים האלה לא מוכנים בבית. השלטים האלה שבערוך 30-40 מטר באנגלית, לא מוכנים בבית. מישהו הכין אותם כדי ללכלך את ישראל בעולם. זה הסיבה שהם באנגלית, ולא בעברית. לא בשביל האזרחים בישראל, בשביל האזרחים בעולם שילכלכו את מדינת ישראל. זו הסיבה. אתה רואה שלט באנגלית, ורוב השלטים שם הם באנגלית, הם כדי ללכלך את מדינת ישראל, בעיני העולם. אנשים פה, שורפי הסמים. כן, אני אומר לך את המשפט הנורא הזה. זה מה שקורה פה. מי שאמר את המילים שורפי הסמים, זה לא אני אמרתי. מי אמר? בנט, הם משתמש בזה 24/7. אנחנו שורפי הסמים. אנחנו מכונת רעל, אנחנו מכונת ציאניד. תראה מה אנשים עושים. אתה יודע מה היה הפתרון של כוח ועדתו? מה היה הפתרון שלהם? כן. או מה היה הפתרון של משה? אותו דבר. פתרון שהקדוש ברוך הוא... משה רבנו הולך, נופל על פניו. המנהיג הכי גדול בהיסטוריה על האדמות, מוריד את כבודו. נופל על פניו, קורא לקורח שיבוא, קורא לדתן ואבירן שיבוא. הם לא באים. הם לא באים. זה הפרוש נופל על פניו, זה, אני קורא את זה, אני משתגע. ואז הוא יכול להגיד, טוב, אני קראתי להם והם לא באו. אבל במקום זה מה הוא עושה? הוא הולך, נופל על פניו. השתחווה. הולך אליהם. אתה תצייר על זה מול העיניים, רק שנייה אחת, קורח עומד. כן, איזה, לא יודע, שמענו רזה בעיניך, קורח. בטוח רזה. מלא מעצמו, אין ספק, כן? כן. השיר יענה הזאת, משה משתחווה לפניו. אתה לא יכול, אני לא יכול לחשוב על זה בכלל. לא מסוגל לחשוב על הדבר הזה בכלל. לא מצטייר למול העיניים. אבל משה עושה את זה, כדי למנוע מחלוקת. אבל כשזה לא עוזר, נגמר. לא ניתן לאדם כזה לקרוע את עם ישראל. יש לעם ישראל תפקיד. לא ניתן לו לקרוע את עם ישראל. אז מה הרב אומר? אנחנו צריכים ללכת ולהתחנן לכל אלה ש... מסיתים בשקרים ובסיפורי אני עוזר לאלמנה המסכנה. צריך להתחנן אליהם? צריך לרדת על ארבע? נשק להם את הרגליים? אנחנו כבר עושים את זה, מה אנחנו עושים? היא עומד מעל, מעל בימת הכנסת ומשקרת. תשמע, אני כל יום מתחבט בשאלה. אין יום, אולי אפילו אין שעה, גם עכשיו שאני מדבר איתך, יש לי חצי שאומר, ללכת ליפול על ברכי, וחצי אומר, שתבלע אתכם האדמה. ובינתיים החלק... אני יכול לשאול שאלה רב. מיד אחרי שהאדמה בלעה את קורח. כן. בסדר? עם ישראל רואה את זה. הרב חושב שהתגובה של עם ישראל הוא מחיאות כפיים או בכי? הם בורחים. הם בורחים שהם מפחדים שהאדמה תבלע גם אותם. נכון. אבל אני שואל, מה קורה בלב של היהודים שרואים את זה? זה עזור, אין ספק. הם בוכים או שהם שמחים? בוכים. גם משה בכה. אתה יודע מה משה בכה? נו. כי קורח זה אוצר. קורח, אם הוא היה בתשובה, הוא היה מביא את כל הגאולה לעולם. הראיה, בני קורח. בני קורח ברגע האחרון קולטים. בני קורח לא מתו.
לא רק שהם לא מתו, אתה יודע, יש כל כך הרבה מזמורים בתהילים, שהכותרת שלהם זה למנצח לבני כוח מזמור. נכון? לבני כוח מזמור. למה אתה מזכיר את השם של כוח? תזכיר למנצח לבני לוי למור. למה אתה מזכיר? מי צריך להזכיר את כוח? תזכיר את כוח? מה להזכיר את כוח? תזכיר את סבא שלו. תזכיר את סבא שלו, את הבן שלו. הרי בנים של סבא שלו כמו שהבנים שלו. נכון, אז למה להגיד את זה? אלה מדגישים לך שהם השתמשו בכישרון שלו. לרומם... לקחו את ה-DNA שלו לחיוב. לגמרי. אתה יודע, יש את המזמור שכולנו קוראים לפני תקיעת שופר? למנצח לבני כורח מזמור. כל העמים תקעו כף. הריעו להשם בכל רינה, נכון? כן. הכישרון של בני קורח הוא מסוגל לסחוף את העולם. וואה. ולכן דווקא לפני תקיעה בשופר. בטח, תקיעת שופר זה כל יושבי תבל השוכנו ארץ. כנסון נסרים תירוך, את כל השופר תשפר. ולכן דווקא שם בני קורח. כן. אז מה הרב אומר? שבני קורח בעצם באו ואמרו, אנחנו לא מזדהים ממה שאבא שלנו עושה. אנחנו משתמשים בכישרון של אבא שלנו, אבל לא... לעלות מעל בימת הכנסת. ולדבר לעולם, אבל לא לדבר לעולם כדי לקרוע את עם ישראל לגזרים. אלא לחיוב. אלא להשתמש לחיוב. וואו, חזק. אז בעצם אומר, בעצם הרב אומר שיש אנשים יהודים נפלאים שיושבים ורואים את המחלוקת הזאת ואומרים לעצמם איך אנחנו לוקחים את זה ומשתמשים עם הכוחות שכנוע האלה לשכנע אנשים לעשות דברים טובים, לחבר בעם. ברור. אני בפורים, היה לי רעיון ללכת להקים דוכנים בכל הארץ. מישהו הציע לי שהוא ידבר עם ראשי המחאה, שיתנו לי לדבר מעל במת המחאה, לדבר על אנשים, לקרב לבבות. תשמע, זה לא נראה לי כל כך, לא נראה לי שהם ירצו בכלל. אם היו רוצים, הרב היה הולך? אבל חשבתי, מה היה קורה? נניח הייתי הולך. היו זורקים עליי עגבניות. למה אני הולכת לזרוק? למה הרב חושב? בטוח. אחרי הסתות כאלה, זה היה בשביל להסיט. מה יעשה הנער ולא יחתה? לא, גם אם יש לך קהל, ש-99% שם רוצים להקשיב, ואחוז אחד לא רוצה להקשיב, מי יגבר? אחוז אחד. ברור. הם יעשו מאומות, וזה נגמר הסיפור. זה מה שקרה, שעידית סילמן הלכה לדבר בפני ה... בדיוק. כן, וסמוטריץ'. בא לכבד אותם. הם לא יודעים להקשיב, זה הדמוקרטיה שלהם. הדמוקרטיה שלהם זה רק להקשיב לעצמם. זה מזכיר את מה שהרב אמר לי, ש... מתי שראיינו פה את אורי זקי, יהודי מקסים וקדוש. שדיבר פה באמת מכל הלב על, על, על הרגשות שלהם. אורי גל. אורי גל, נכון. הוא דיבר פה על הרגשות שלו, והרב הזכיר את זה, אני חושב שגם הוא הזכיר את זה, וניסו לשכנע אותו לא לבוא ולהקשיב לרב. שהרב בא למפגש איתם, הרב לבד, מול לא יודע כמה הרב הזמין שם למפגש, והרב בעצם אומר, תשמע, הם לא היו מוכנים לדבר איתי. זה כל כך כאב לי. כל כך כאב לי שיהודי אחד לא מוכן לבוא ולשמוע את היהודי השני. אורי זקי, זה מה שהזכרת את אורי זקי, שזה היה שבוע אחר כך, בפתיחת השיחה שלי, ביני לבינו, שהייתה בתל אביב, המשפט הראשון שלו היה, שכל החברים שלו אמרו לו, מה אתה בא לפגש עם הרב? הרי הרב הוא א' ב' ג' ד', לא דברים טובים. והוא במקרה שמע אותי בשיחה בית כנסת, אז הוא החליט תקן לבוא. ואמרתי לו שלי, אף אחד לא אמר, אל תיפגש עם אורי זקי.
לא היה אדם אחד שאמר לי, מה אתה נפגש איתו? להפך, אמרו לי, כל הכבוד. איך זה יכול להיות? שהמפלגה שלו, שלא עברת אחוז החסימה, היא מרגישה כל כך נעלה וצודקת. שאלה אם זה נעלה. ברור, הם הצודקים ואני הטועה, ואין שום מקום לצודקים להיפגש עם הטועה. הם כל כך צודקים ואני כל כך טועה, אז לשבת איתי לנשום את האוויר שלי זה דבר שמתמה. זה מה שהם חושבים. זה מה זה הדיבור, אתה לא יכול לדבר איתו בכלל. אם ערפאת דיברת, הייתי לא תדבר, מה אנחנו מצורעים? לא, אבל הם יודעים שיש לו יכולת שכנוע, אז למה להיפגש עם בן אדם שאולי ישכנע אותך? זה מחמאה מה שאמרת עכשיו. א', אני משתדל תמיד להחמיא לרב, אבל לא, הוא בא ואומר, תשמע, יש גדולים ממני שיכולים להסביר בדיוק על מה אנחנו חולקים, אני לא מספיק מבין. אורי זקי לא מספיק מבין. אני לא יודע. יושב ראש מרץ. לא, אבל יכול להיות שאלה ששכנעו אותו. מה שכנעו אותו? זה לא הסיבה. אדוני, אתה מלמד סנגוריה, זה טוב שאתה מלמד סנגוריה, אבל הפעם אני חושב שזה לא היה במקום. זה לא הסנגוריה הנכונה. אני אומר לך, זה עובדה. ואני קודם כל מעריך אותו מאוד שהוא הגיע. את עובד האחרים. את עובד האחרים שהגיעו. ואני אומר לך, תשמע, זה... זה כואב הלב. כואב הלב. אגב, שתדע, אני מאז מנס... אמרת לך שיש לי שני חלקים בלב. גם כשאני מדבר איתך עכשיו. אני חושב שיש ארבעה חלקים, אבל בסדר. כן, טוב. אבל מתכוון בלב ורוחני שלי. ככה למדתי ביולוגיה. בלב ורוחני שלי. יש... צד אחד שהולך ליפול על פניו, צד שני כבר אמרתי, לא רוצה לחזור עליו. ואני עדיין, הקטע המתגבר זה החלק הימני של הלב מתגבר על החלק השמאלי. שווה ליפול על פניו. כן. ויש רגעים שהחלק השמאלי מתחזק יותר. שאומר, שם ירחם. ואני ממשיך עם זה, ואני מתקשר לאנשים, אני מדבר איתם, ואני מנסה לשכנע אותם. לאחים. זה אחים, בטח, אחים, אחים אהובים. כל כך כאב לי שהשבוע מישהו אמר שתושבי הר ברכה הם לא אחים שלי. הוא? בן אדם שלא היה מקבל ארבעה אנשים שיצביעו לו, אני לא יודע, לא יודע מי יצביע לו, בסדר? אתה יודע שהבן אדם הזה גר ביישוב שהיה שיישוב ערבי, והם השתלטו על הכפר הערבי. הוא מדבר. כן, הוא, יש לו טענות מול יהודה ושומרון, שהוא בעצמו יושב בכפר של ערבים, כמו צפון תל אביב, שיושבים שייח מוניס, וכמו כפר האומנים, אין הוד, שיושבים על כפר ערבי, ממשיכים לשבת שם, בבתים של הערבים, נראים כמו בתים של ערבים. הם בסדר. הר ברכה לא בסדר. שבטוח לא יושב על כפר ערבי. ברור. אבל... לשמוע יהודי אומר שיהודי אחר הוא לא אח שלו? רק אומר, הוא לא מתכוון באמת. אני חושב לרגע על אבא שלו. וואי, וואי, וואי. אם אמרנו שבני קורח ראו את הטעות של אבא שלהם, והלכו ולקחו את ה-DNA לחיוב, פה אנחנו רואים שיש אופציות פחות נעימות, וזה זה כואב. זה כואב מאוד. אבל הרב, אני רוצה לקחת פה דקה דווקא להתייחס לפוסט שאלה שר האוצר אתמול בלילה. כן. הרב, ראה את הפוסט? ראיתי שהוא מתנצל. הוא אומר, לא הבינו אותי נכון. לא, אומר, לא, זה חלק מה שהוא אמר. כן, הוא אומר, אני לא רוצה לקרוא, אני לא רוצה לפגוע, משהו כזה. הוא בעצם בא ואמר, הוא דיבר בעיקר לטייסים, אבל הוא תייחס לכלל חיילי צה"ל, והוא מיד על הלב. אמר, תשמע, בסוף אני אף פעם לא עמדתי בסיטואציה שבו עומד בידי כלי שעם טיל אחד אתה יכול להוריד כפר. ו...
אני מבין את השבעה נקיים שיושבים טייסים לפני שהם עולים למטוס קרב ועולים לאוויר, וחייבים לדעת שאותו נון צדי שהם קיבלו, שעליו הם צריכים לכוון, הוא מדויק, ושאנחנו לא פוגעים בחפים מפשע. וכן, הוא אומר, תשמע, כשר האוצר, אני מבין שהאמירה שלי היא אחרת, כי בסוף אני מגיע ואוקיי, מתקצב משרד האוצר איקס שקלים לטובת מטוסי קרב, ודואג שמטוסי הקרב יכולים לטוס, או לא יכולים לטוס, והאמירה שלי... הוא אומר, תשמע, אני בסוף אמרתי, תשמע, אני רוצה לוודא שנשים, ילדים, גברים יכולים לנסוע בשקט, בלי לחטוף אבנים, בלי לחטוף ירי, בלי שיארגו אותם בכבישי חווארה, ואני מבין שהם לקחו את זה למקום שבו אני בעצם מבקש מטייסי צהל לבוא ולהוריד פצצות על הכפר. הוא אומר, אני בחיים שלי לא חלמתי שמישהו יפרש את הדברים שלי בצורה כזאת. תשאל אותך רבה ותגיד לי בבקשה. נו? אתה מכיר את סמוטריץ'? מכיר אותו. אתה מעלה על דעתך... אין סיכוי בעולם שהוא התכוון לזה. אני שואל אותך שאלה. אתה מעלה על דעתך שהוא היה נותן הוראה כזאת כשר בממשלה? אין סיכוי בעולם. אז אני לא יודע, על מה צריך להתנצל? אולי נותן הוראה להוריד ציפורן של תינוק. אז על מה אתה מתנצל בכלל? אני אגיד לרב למה הוא מתנצל. הוא מתנצל כי יש בגלל... כי יש בגלל, פה אנשים עשיתים. בדיוק. בדיוק. ושבן אדם נוסע בכביש, בסדר? ובטעות, לא יודע, מנסה ליד שלולית והרטיב אנשים שנמצאים בתחנה. בסדר? ועומד מישהו בתחנה. ומגיע, אומר, אני מכיר את הבן אדם הזה. הוא בכוונה נוסע בשלוליות, הוא בכוונה מרטיב אותנו. הוא יודע איפה אנחנו עובדים, והוא רוצה שיפטרו אותנו, והוא רוצה שאנחנו נגיע לשם מלוכלכים, והוא רוצה... הבן אדם לא יצויר על הרמקול כדי לשמוע מה קורה בתחנת אוטובוס אחרי שהוא עבר ובטעות נכנס לשלולית. נכון? הוא אומר, שמה, אתה יודע מה? יש פה מסית, אני חייב לחזור לתחנה ולהגיד להם, חבר'ה, סליחה. סליחה, לא התכוונתי. אבל אסור לו להתעלם. אם הוא יודע שאותו בן אדם עומד שם בתחנה... לא, מה שאתה אומר, אני מבין. אני מבין שיש תפקיד... אנחנו בתפקיד של החצי של משה שמשתחווה. כן. יש את החצי הזה. יש את החצי הזה. זה מה שבצלאל עשה אתמול. אני מבין. לא, אני מבין. יש לה... בצלאל הוא תמיד חכם. בנו של תמיד חכם עצום וגדול. אני מניח שהוא התייעץ עם אבא שלו. וזה, יש לנו מקור. אנחנו לא צריכים לחפש יותר מדי רחוק. קוראים את זה כל שנה, פרשת קורח, קוראים אותה. כן. אז מה, הרב לא מסביר, הרב לא חושב שהוא היה צריך לעשות את זה? אני תלמיד של הרב סמוטריץ'. למדתי אצלו. מורי ורבי. אבא של. אבא של, או. אני רוצה לומר, אבל זה צריך להבין, אבל יש גם המשך. אני אומר את הדברים האלה, על השולחן. יש המשך. כלומר, אם הם לא ירימו את הכפפה אחרי שהוא התנצל... אם הם... ודאי. צריך להגיד להם. לא להגיד להם לאיך הוא להזזל. למרות שאני מבין מאיזה מקום זה יצא. כן, אבל זה לא צריך להאמר. אבל אני מבין את הכאב של בן אדם, את התסכול של בן אדם. זה נכון. כמה אנחנו משתחווים אליכם? כמה פעמים אפשר להשתחוות לכם? כי בסוף יש איזה רגע שכבר הפתיל... לא, זה גם לא נכון. זאת אומרת, אם משה היה ממשיך להשתחוות לקורח, מה היה קורה? קורח היה אומר, הנה, הוכחה שלך. דורך לו על הראש. בטח, דורך לו על הראש. ועם ישראל לא היה מגיע לארץ ישראל, ולא היה מגיע ליהודים שלו. והעולם היה מפסיד. וואו, איזו מחשבה מבהילה. מחשבה מבהילה, הרב. אבל בשביל זה אתה לומד פחת שבוע. כן, אבל שם לא כתוב שלא נכנסנו לארץ ישראל. כתוב שם שנכנסנו לארץ ישראל. נכנסנו, כי משה רבנו ידע מתי להשתחוות, מתי לא. טוב, היה לו גם את הקדוש ברוך הוא שעזר לו ב... אבל כמו שהוא גם עוזר לך. לי? אני לא צד בעניין, הרב. אתה הכי צד בעניין. אני הכי צד, כי אני מנסה לגרום לעוד יהודים לאהוב אחד השני. אז אתה הכי צד בעניין,
ואין לך שום זכות ורשות בעולם להוריד מכתפיך את האחריות, כמו שאין גם לי שום זכות ורשות להוריד מהכתפי את האחריות. להבדיל. וכמו שאין לי שום אחד מהמאזינים שלנו זכות להוריד מעל כתפיו את האחריות. אז מה הרב עצם אומר למאזינים שלנו? דע לך, לא רק כמו שאני דרש פה לעבוד, גם עם ישראל בסיפור הזה נמצא חלק מהאירוע. כן? בהתחלה חלק מעם ישראל, אולי אפילו יותר מחלק, נמשך אחרי קורח. בסוף אומר משה לעם ישראל, תבחרו צד. או שאתם עומדים ליד קורח, תיבלעו יחד איתו באדמה, או שאתם מזזים הצידה. אתם מזזים הצידה. אין לי ברירה. יש להם ברירה. מה, להיבלע באדמה? לא, להגיד מי אתה? מי אתה? דובר הקדוש ברוך הוא? מי אתה? סתם אתה מדבר מלבך. אנחנו לעמוד יד קורח וקורח ינצח. תן אותה גיבוי. תן אותה גיבוי. אני לא יודע כמה מהמאזינים שלנו נמצאים בהפגנות רב. אני חושב עצמי שיש חלק. אבל... פגשתי כמה כאלה. מה זאת אומרת? אנשים שבאים לבית כנסת, להתפלל, הולכים להפגנות. בודדים, בודדים מאוד. ועל מה הם מפגינים? הם מאמינים לכל ה... לכל התעמולה. הם רואים את השלט הזה שבתחנת אוטובוס. והם בטוחים שהרפורמה המשפטית, זה מה שזה יעשה. ברור, שלא יהיה בחירות, שדיקטטורה. אתם מבין, אלה שעושים דיקטטורה של האליטות, הם אלה שנושאים דגלי דמוקרטיה. אלה שרוצים להפר את רצון העם, רוב העם, בוודאי רוב העם היהודי, כן? הרי אם אתה לוקח את היהודים, זה 64 מול 46. ה-64, זה נמחוק אותם, כמו שמחקו אותם במשך 75 שנה, כן? תמשיך לדחוק אותם. תיתן לאיזה אליטות לנהל אותם. של חבר מביא חבר, ונפוטיזם, ששופט מביא שופט, וכל אחד מביא את הבנים שלו, ואת הנכדים, ואת הדודים שלו. ואנחנו יודעים חלק, ותאמין לי, שתזרים, וכולנו מבינים שאם אתה יודע חלק, יש מה שאתה לא יודע, כל מיני קליקות, פי כמה. אני רק אספר לך סיפור אחד, אז אתה יודע, מכיר את ועדת השתיים, שזה דבר שערורייתי, לא חוקי לחלוטין, אבל להם מותר הכל. ועדת מה? ועדת השתיים. לא מכיר את זה? לא מכיר. אז תדע. בוועדת הוועדיים למינוי שופטים, היו שתי נשים, שתי עורכי דין, אבל בדרך כלל היה שתי נשים, חברות של אסתר חיות, ועדנה ארבל כל פעם מישהי אחרת, שהיו עושות רשימה של שופטים, מי לנו, מי לצרנו. ככה ממש, רשימה של שופטים. ואת הרשימה הזאת, היו מביאים לשופטים שנמצאים ועדת מיון שופטים, את אלה תעשו, אלה לא, אלה דתיים, אלה ימנים, אלה, אל תמנה אותם. ככה, ממש כך. סיפר לי חבר, שהוא שופט שלום בארץ, באיזה מקום, דוקטור למשפטים, שמגיע לחיות, ואומר לה, למה פסלתם אותי? אז היא מוציאה איזה פתק שרשמו לה ומסבירה, היא אומרת לה, קראת איזה פסק דין שלי? היא אומרת לי, לא, אבל כך כתבו לי. כך כתבו לי. כן. אחר כך התברר שיש ועדה שנקראת ועדת השתיים. עכשיו, על פי חוק זה אסור. איך אתה מנהל רשימה? מה, זה בדין שדה אתה עושה? אבל זה מה שהם עשו. ככה מינו שופטים. בתוך שעה וחצי, מינו 61 שופטים בתקופה של שר, בכלל בלי נציגי האופוזיציה. הוא מדבר על רמיסת הדמוקרטיה? הם בכלל לא דיברו עם מישהו? אנחנו מנסים לדבר? הם בכלל לא מנסים לדבר. הם גנבו את הבחירות, אין מילה אחרת, בנט וחבריו גנבו את הבחירות, הרימו את הקהל, לקחו גאל ימני להכתיר את לפיד, והם בלי שום מצמוץ, 61 שופטים. בסוף פלא שהשופטים האלה אומרים, אנחנו לא נשאיר בכלא מפגינה שנשכה שוטרת. כן, הזוי, אה? ולא נשאיר בכלא. כי היא לא ידעה שהיא שוטרת. כלומר, את יכולה לנשוך אדם אחר? זה לגיטימי. ומשחררים אדם, כי השופט לא מתבייש לומר.
לא מתבייש לומר, יש לו משקפיים עגולות. אז לא, אנחנו... השופט אמר את זה? כן. לא, משפט אחר, אדם אחר. אמרו, יש לו משקפיים עגולות, אנחנו נשחרר אותו. אני רוצה להשמיע פה את מה שדנה ורון אמרה אתמול. יש לך את זה, מיכאל? את יכולה להשמיע? שבוע טוב, מפגינים יקרים. אני רוצה לנסות כיוון חדש. תארו לעצמכם שאתם נולדים עם כל סט הערכים שאתם מכירים היום, ליברלי, חופשי, חילוני, ויש לכם כבר 30 שנה בגץ, שכל כולו רבנים עם זקנים דוסים שחורים. פה ושם עושים לכם טובה, זורקים לכם איזה שופט עלי תהנה שרק נראה ליברל כמוכם, אבל הוא בעצם ליברל מעלי אקספרס, וככה התרגלתם, אתם חיים ככה 30 שנה, וכל השנים האלה אתם מתלוננים שזה לא ייתכן, ושזה תמיד נגדכם, ושאין לכם יכולת להחליף אותם, ואתם תקועים איתם, כי כל פעם שצריך להקים ממשלה, צריך גם את החרדים האלה, שתהיה קואליציה, והם לא נותנים לכם להחליף את הבד"ץ, את הבג"ץ. איך שנוגעים לחרדים, הם עוזבים את הממשלה, והממשלה מתפרקת. אז זה לא קורה, שנים, ואתם סובלים. והנה מגיע היום הגדול, ואתם מצליחים להקים סוף סוף ממשלה של יותר מ-60 מנדטים בלי החרדים. ואתם מנסים לשנות את שיטת הבחירות של השופטים, כך שלא רק חרדים יהיו בבגץ, והחרדים יוצאים לרחובות ומאיימים לשרוף את המדינה, ותוקפים את המשטרה ואת הצבא, ומגייסים את התקשורת ואת האקדמיה, ומעוותים את האמת, ומסבירים לכם שאתם מסכנים את הצדק הדמוקרטי, והכל נגדכם. נשמע לכם הזוי, נכון? לא מוכר. אתם בכלל לא מצליחים להבין ולקשר שזה בדיוק המצב, רק הפוך. כל כך התרגלתם שיש לכם איזה מנגנון מעל הכנסת ששומר לכם את העדיפות של הערך שלכם על פני הערך של האחרים. עזבו רגע רוב או מיעוט. אפילו שאתם מיעוט, אפילו שאתם לא רוב. עזבו את זה שזה ידוע שהרוב מסורתי וחפץ בזהות יהודית שורשית, שמרנית. אבל נגיד רגע שזה חצי-חצי. תבינו שהייתה לכם שנים בוננזה, היה לכם מנגנון שתיעדף את הערכים שלכם בכל מחיר, וזה היה נראה טבעי, טבעו של עולם, שערכי המיעוט הליברלי משתלטים על המדינה, רומסים את הסטטוס קוו, מצפצפים על הרוב. מישהו חושב שהערכים שלכם יותר חשובים, הם ישמרו ושל השכן שלכם ידרסו. זו דמוקרטיה. בפעם האחרונה שבדקתי זו בדיוק ההגדרה של דיקטטורה. אז אולי לפני שאתם נחרדים לי מעריצות הרוב על המיעוט, זה הרי הפחד, בואו רגע נסדר את העוולה, את הדיקטטורה הזויה שהתקיימה כאן עשרות בשנים, עריצות של מיעוט על הרוב. תהיו אמיצים, מפגינים יקרים, זו האמת שמשום מה מוציאה אתכם לרחובות. וואו. כן? אני שואל את עצמי, ושמעתי אותה, אמרתי לעצמי, מה הסיכוי שאנשים שמאמינים למה שמרב מיכאלי אמרה מעל בינת הכנסת יקשיבו לדן אברון ויגידו וואו, יש דברים בגו? יש סיכוי? תשמע, אם בני קורח עשו את זה, הרבה עשו את זה. כתוב גם עד עוד בן פלט, שאשתו הצילה אותו. לפעמים אישה צריכה להציל את בעלה. לפעמים בעל צריך להציל את אשתו. אין ברירה. האנשים האלה, אתה יודע מה, בוא אגיד, קחת את הסרט קדימה, רב אבי. הטייסים האלה, כן, יבואו, יגידו, אנחנו לא נטוס. מה יקרה? מה, טייסים של אלעל? אלעל או של... בעיה, רב, אנחנו צריכים לסיים עוד 40 שניות... נראה לי שאנחנו צריכים להמשיך גם שבוע הבא בעניין הזה. אז נמשיך בשבוע הבא בעניין הזה. כן. כי זה חשוב מאוד. כי זה שעת מבחן לעם ישראל. כמו הסיפור שדיברנו עליו כל השיעור, כל השעה האחרונה. כן, שיעור לחיים. אנחנו נגיד תודה למיכאל אנקרמן. נגיד תודה למורן ורבנו רב שמואל אליהו בר של עיר צפת. כאן אבי ברמן מסיים איתכם בכאב. באמת בכאב. בתקווה. אבל עם תקווה גדולה, אמת, הרב הוציא לי את המילים מהפה. אנחנו נמשיך שבוע הבא, בעזרת השם, נמשיך לראות יותר ויותר חיבורים בעם ישראל, ופחות ופחות מחלוקות. תודה, נסיים, ואני אפגש שבוע הבא.